יבוא מס דף קוף חס. אנחנו מתחילים במשנה בעמוד הקודם. איזו היא קטנה שצריכה למען? כל שהיא סיוע אימה ואחיה לדעתה, שהסכימה, היא סיוע שלא לדעתה, אינה צריכה למען. רב חנינא בן אנטיגנוס אומר, כל תינוקת שאינה יכולה לשמור קידושיה, שלא יודעת לשמור את הכסף של הקידושין, או את החפץ שהיא התקדשה בו, אינה צריכה למען. זה בערך בגיל 6 ו-7, מה שנקרא גיל הפעוטות, שהגמרא אמרה לאיל, שלדעת רב יויסי, שקטנה יכולה לחלוץ, בגיל ההוא אפשר כבר לעשות חליצה. רבי אלעוזר אומר, אין מעשה קטנה כלום, אלא כמפותה. אין שום משמעות לניסויים האלה. הגמרא מסבירה שהוא לא זכאי לא במציאתה ולא במעשה הדעה ולא בשום דבר. עד כדי כך, שאם היא בת ישראל שנישאה לכהן, לא תאכל בתרומה. בת כהן לישראל יכולה להמשיך לאכול בתרומו. תאכל בתרומו. רבי אליעזר בן יעקב אומר, כל עקבה שהיא מן האיש, זה נחשב כאילו היא אשתו. כל עקבה שאינה מן האיש, כאילו אינה אשתו. והגמרא תיתן שתי פירושים מה הכוונה. אומר רב יהודה ואמר לו במסניצי תנא, בראשונה היו כותבים גט מיון בלשון ארוכה. מה היו כותבים? לא ראינה בי, לא רציתי אותו, לא רוצה אותו, ולא צווינה בי, אני לא חפצה בו, ולאיתנו באיה להתנסב עלי, אני לא רוצה להתחתן איתו. באיה זה מבקשת להתחתן איתו. כיוון דחזו דנפיש דיבורי, כיוון שהם ראו שזה יותר מדי ארוך, אמרי עתי להיחלופי בגיטה. אומר רש"י שיכתבנו סופר בור בגט גירושין, הוא יחשוב שזה גט. תקינו מאחי, ביום פלוני, מיינה פלונית בת פלוני, באנפונו. תנו רבונו, איזה הוא מיון? אמרה, אי אפשי בפלוני בעלי. אי אפשי בקידושין שקידשוני אימי ואחי. יתר על כן, רבי יהודה מוסיף, אמר רבי יהודה, אפילו יושבת בפריון, לוקחים אותה לחופה, מבית אביה לבית בעלה. והולכת עם בית אביה לבית בעלה ואמרה, אי אפשי לפלוני בעלי, שלכאורה זה לא מיון, לכאורה אין הורים, אם היא באמת לא רוצה, שתקום ותלך. לא, אומר רב יהודה, זהו מיון. יתר על כן אמר רב יהודה, אפילו היו אורחים מסובים בבית בעלה, והיא עומדת ומשקה עליהם, ואמרה להם, אי אפשי לפלוני בעלי, שפה אין הורים, כל מה שהיא לא רוצה, הכוונה, בגלל שהוא מטריח אותה. וגם האורחים לא מפרסמים, אם לא, זה לא דבר שיתפרסם. בכל אופן, זה נקרא מיון. הרי הוא מיון. יתר על כן אמר רבי יהודו, הבך מוחק את הרבי יויסי, אפילו שיגרה בעלה אצל חלבני להביא לו חפץ משלו, ואמרה יפשי בפלוני בעלי, שאפשר להגיד, זה משהו זמני, סתם התרגזה, שהוא טריח אותה. לא. אין לך מיון גדול מזה. רבי חנינא בן אנטיגנוס אומר, כל תינוקת שלא אינה יכולה לשמור קידושיה, אינה צריכה למען. אמר רבי יהודה, אמר שמואל הלכה כרבי חנינא בן אנטיגנוס. תנא, קטנה שלא מיינה, ועמדה ונישאת. היא נשואה למישהו אחד. במקום למען, הלכה התחתנה עם מישהו אחר. המשום רבי יהודה בן בתירא אמרו, נישואיה. זה עצמו שהיא ניסית למישהו אחר, הן מיוניה. זה בעצמו המיון. היא באה אלו. נתקדשה מהו? היא לא ניסית, אלא רק נתקדשה למישהו אחר. תושמת. קטנה שלא מיינה ועמדה ונתקדשה, משום רבי יהודה בן בתירא אמרו, קידושיה הן מיוניה. היא באה אלו. פליגי רבנה לילדי רבי יהודה בן בתירא או לא? אם תמצא לומר שם פליגי, מתי הם חולקים עליו?
דווקא אם היא הלכה ונתקדשה בקידושין, או אפילו בנישואין, הם חולקים שזה לא מיהו. ואם תמצא לומר פליגי אפילו בנישואין, הלכה כמותו, אין הלכה כמותו. ואם תמצא לומר הלכה כמותו, בנישואין, או אפילו בקידושין, אומרים שזה מיהו. תוש, מה אמר רב יהודה, אמר שמואל הלכה, כרב יהודה במסירה. אז מזה שהוא אמר הלכה, בכלל זה פליגי. והקטתי בא אליך, דווקא במקרה דה ונשיא ומי קורא, או ידיל מהן. דה ונשיא ומי קורא, או ידיל מהן מקדשה. האם זה נחשב מיון מתוך נישואין או מתוך קידושין? האם דווקא אם הייתה רק מקודשת לראשון מספיק מיון קל, אבל אם הייתה נשואה לראשון לא מספיק מיון קל? תושמע, דקלטי דאבדן אימרות, לא רצו לחזור לבעליהם, שדו רבונו זוגה דרבונו למבדקינו, לבדוק אם הם רוצות להתחרט מהמרד. אמרו להונשה, היו שם איתם נשים, אז הם אמרו להם, חזו גברייך ודיקוסו, תראו הגברים שלכם באו, הם לא ראו מי זה בא. אמרו להו, נהה וגברייך ודידחו. אז הילדות אמרו לאנשים, שהגברים האלה שבאים יהיו הגברים שלכם. אמר רבי, אין לך מיון גדול מזה. מה אליו שהילדות האלה אהב נסיבה? לא, דהבו מקדשו קידושה. מסכם את הגמרא, והלכה כרב יהודה במסירה, ואפילו בנישואין דקמה. אמרנו שרב לוזור אומר, אין מעשה קטנה כלום. אין לזה משמעות של נישואין. אמר רב יהודה אמר שמואל, חוזרני על כל צדדי חכמים, ולא מצאתי עוד חכם אחד, לא מצאתי אדם שישווה מידותיו בקטנה כרב לוזור. שמישהו סובר כמור, שעשה רב לוזור כמטיילת עמו בחוצר, ועומדת מחיקו וטובלת בגלל תומת שכבה זרע ואוכלת בתרומה לערב למרות שבעלה ישראל. תעני רב לזר אומר, אין מה הסקטרנו כלום, ואין בעלה זכאי לא במציאתה ולא מסיודר ולא בפרס נדורר, ואין לא יורשה ואין לא מתאמה לה, כלולה של דבר אינה כאשתו לכל דבר, אלא מה? שצריכה מיון. אבל ישוע אומר להפך, בעלה זכאי במציאתה, ובמעשי הדעה, בהפרת נדריה, ויורשה הוא מתאמה לה. למה הוא מתאמה לה? אז הגמרא לאל הסבירה, בגלל שהוא מסמיצבו. ולמה הוא זכאי במציאתה, במעשי הדעה? זה בגלל ש... נפקר בז נפקר, כלולי של דוב, הרי כאשתו לכל דבר. אלא שזה לא ממש ניסויים גמורים, אפשר להפקיע אותם שיוצא במיון. אומר רבי נירין דברי רב לזה מדברי רבי יהושע, שרבי אליעזר ישווה מידותיו בקטנה, הוא לא חילק אלא לכל העניינים עשה אותה כלא נשואה. ורבי יהושע חילק, מה הוא חילק? אם בגלל שהוא אמר, אשתו תהיה איתי בעי גט, וזה מה שהוא חילק, שהיא יוצאת בלי גט, אז לרב לזה נאמה היא לאו אשתו היא, מי הוא נאמה לא תיבאי? אומר את אמרה, זה לא חילוק, אלא מה אתה רוצה? אלא בכדי טייפוק, תצא סתם, אפילו בלי להגיד שלא רוצה, צריך משהו. אז לכן רבי אליעזר ישווה מידותיו. רב אליעזר בן יעקב אומר, אז אמרנו במשנה, כל הכבה שהיא מן האיש כאילו אשתו, כל הכבה שאינה מן האיש כאילו אינה אשתו. איך אדם מהכבה מן האיש והכבה שאינה מן האיש? אומר, רבי יהודה אומר שמואל, תבוא לי נשא, והיא אמרה, לא, לא, אני כבר לא יכולה, אני נשואה, מחמת פלוני בא לי, זוהי הקווה שהיא מן האיש, היא צריכה במקרה כזה מיון. אבל אם היא אומרת, למה אני לא רוצה לנסה, מחמת בן אדם שאינה מוגנים לי, האיש הזה לא מתאים. מה היא אומרת בזה? שאין לה בעל, זה נקרא הקווה שאינה מן האיש, לא צריכה אפילו מיון. אביי ברבין ורב חילן ורב חנין ברבין דאמר תרוויו נתן לגט זוהי הקווה שאינה מן האיש. סליחה, זוהי הקווה שהוא מן האיש. והוא אסור בקרובותיה והיא אסורה בקרובה והוא פסולה מן הכהונה בגט הזה. אבל מי ענה בו? היא אמרה שהיא לא רוצה. זוהי הקווה שאינה מן האיש. והוא מותר בקרובותיה והיא מותרת בקרובה ולא פסולה מן הכהונה.
נשמע צריך להגיד את זה שואל תמר, אז זה מיד המשנה הבאה. או קטן אילה לקמן, הממהנת באיש שום מותר בקרובותיה, והיא מותרת בקרובה, ולא פסולה מן הכהונה. נתן לגט, הוא אסור בקרובותיה, והיא אסורה בקרובה, והוא פסולה מן הכהונה. עונה הגמרא נכון. המשנה הבאה, פירוש שכל מפרש, היא מפרשת את דברי רב אליעזר בן יעקב. והנה מתחילה המשנה. לפי אביי ברבין ורב חנינא ברבין, זה המשך של פירוש דברי רב אליעזר בן יעקב. הממהנת באיש, הוא מותר בקרובותיה, והיא מותרת בקרוביו, ולא פסולה מן הכהונה. נתן לגט, הוא אסור בקרובותיה, והיא אסורה בקרוביו, והוא פסולה מן הכהונה. עכשיו המשנה אומרת חידוש. נתן לגט, אותו בן, והחזירה. ואחרי זה מיענה בו, ונצאת למישהו אחר. ונתאמנה או נתגרשה, מותרת לחזור לו. מה זה? זה גרושתו שהתחתנה? לא. כיוון שאחרי שהוא גירש אותה, היא מיינה בו, זה שהיא מיינה, ביטל את הגט הקודם. זה בירר שהיא עוד ילדה קטנה. ממילא אפילו היא מתחתנה רק אחרי מישהו אחר, והיא תרמלה, יכולה לחזור אליו, לראשון. מה קורה אם בראשון היא מיינה בו, והחזירה? אחרי זה נתן לגט, וניסית לאחר ונתרמלה ונתגרשה, פה כבר אסורה לחזור לו לראשון. למה? זה הכלל. גט אחר מיון. אז אנחנו נשארים במצב של גט, אסורה לחזור לו. אבל אם היה מיון אחר הגט, המיון מבטל את הגט, מותרת לחזור לו. עכשיו אישה שעברה כמה בעלים, הממהנת באיש, ואחרי זה היא ניסית לאחר לשני. אחרי זה גרשה והתחתנה לאחר ומיינה בו. לאחר וגרשה. היה מיון, גט, מיון וגט. ארבע גברים היו לה. אז מה הדין? זה הכלל. כל אחד מתוך הארבע, כל שיוצא ממנו בגט, אסורה לחזור. זה שיצא ממנו במיון, מותרת לחזור. זאת אומרת שפה רואים, בקטע האחרון, שמיון אחר גט לא מבטל את הגט הקודם. הגמרא מיד מתחילה ואומרת, בקטע הראשון אמרנו שאם הוא נתן לגט אחרי זה הוא החזיר אותה והיא מיינה, המיון ביטל את הגט, ואפילו אם היא תתחתן עם מישהו אחר והוא ימות, היא יכולה לחזור אליו. על מה? עד מיון הוא מבטל גט. ורמינו, כתוב בסייפה, הממהנת באיש וניסית לאחר וגרשה, לאחר הוא מיינה בו, לאחר וגרשה. אז הכלל אומר, כל שיצתה מימנו בגט, אסורה לחזור לו, במיון מותרת לחזור לו. על מה לא אתם מיון דחברי ובטיל גיטה דידי? אמר רב יהודה אמר שמואל, תברא, שבור את המשנה לשניים. מי ששנה זו, לא שנה זו. התנה של הרישה והתנה של הספר חולקים. תנה של הרישה אומר, מיון מבטל גט. תנה של הספר אומר לא. אומר עובר, ומה יקושיה? אפשר לחלק. מדילמה, מיון דידי מבטל גט דידי. אם הוא גירש אותה, ואחרי זה היא חזרה אליו ומיינה, זה מבטל את הגט שלו. אבל מיון דחברי לא מבטל גיטה דידי. ואם תשאל מה ההבדל, ומה ישנו? אז עכשיו ככה, הגמרא מביאה רעיון, שבעצם, למה אנחנו אומרים, שמיעול של חברו לא מבטל גט שלו. ושאם תגיד שלמרות שהוא נתן לגט, כשהיא תתחתן עם מישהו אחר והיא תמהן, היא תוכל לחזור אליו, יהיה בעיה. הוא הרי מכיר אותה. הוא יודע לרמוז לה כל מיני רמזים. אולי אחרי שהוא יגרש אותה, היא תתחתן עם מישהו אחר, הוא ילך לרמוז לה כל מיני רמיזות, והיא תבין את הרמיזות ותמהן בה ותחזור אליו. לכן מיון של אחר לא מבטל את הגט שלו. אבל אחרי, בוא נקרא, אומרת הגמרא, ומה ישנה מיון דחברי דו לא מבטל גיטה דידי? למה לא? היידה דמכרת ברימוזותיו וקריצותיו, הזל משבש, יעשה לה כל מיני רמיזות, ישבש אותה, ומה יעשה לו? ויחזיר אותה אליו?
אם ככה, מיומיון דידי, הוא גירש אותה. ואחרי זה עם יענה בו. אז גם תחשוש, לא לבטל גיטה דידי. למה? די, די, דמכרת ברמיזותיו וקריצותיו, אזיל. אחרי שהיא תתחתן עם מישהו אחר, משבש ומה היית לה? אגמר, פה אני כבר לא חשש. הוא כבר שבשה, ולא היא שבשה. הרי אחרי שהוא החזיר אותה, אחרי שהוא גירש אותה, הוא ניסה לשבש אותה ולשאיר אותה אצלו, והיא לא הסכימה. היא בכל אופן מיינה וניסית לאחר. לכן אני לא חושש שהוא ימשיך לשבש אותה. אלא היא קש יהיה, כך נקשה. דחבריה, דחבריה, היא קש יהיה. מה? במקרה השני של מיון, מה כתוב במשנה? מיינה בו והחזירה. נתן לגט. וניסית לאחר ונתארמנה ונתגרשה, אסורה לחזור לו. אז מה כתוב במשנה? מה קרה לה עם השני? נתארמלה או נתגרשה? אם היא מיינה מהשני, תראית לחזור לו. אלמה, התנא שלנו סובר, שאת תמיון דחבריה מבטל גיטה דידי. ורמינו, הקטע הבא אחר כך, הממיינת באיש וניסית לאחר וגרשה. לאחר ומיינה בו, זה הכלל, כל שיצתה ממנו בגט אסורה לחזור לו. במיון מותרת לחזור לו. אלמה, לא אתם יון דחברי ומבטל גיטה דידי. זה כבר קושייה. אומר רבי אלעוזו, תברה. מי ששנה זו, לא שנה זו. פה אתה חייבת על אומר מחלוקת. אולי אמר, לא, גם פה יש לי השם. הסיפה מדברת. בעיקרון, מיון של חברו מבעל תל את הגט הראשון. אבל למה בסיפה לא? כגון ששילשה בגיטין דמחזיה כגדולה. אישה שכבר קיבלה שלוש פעמים גט, היא כבר מוחזקת כאחת שמקבלת גט, היא כבר נראית כמו גדולה. אצלה המיון כבר לא יבטל את הגירושים. מה נתנה? אמרת מקודם, מי ששנה זו, לא שנה זו, יש מחלוקת תנאים. אם מיון של השני מבטל את הגט של הראשון, מי הם התנאים? אנחנו נראה שהתנאים הם רב ורבי שמואל ורבי יוסי. רב נחשב כאן תנא. אומר רבי יהודה, אומר רב, מה הדכתיב במגילת איכה? בימינו בכסף שתינו, אצלנו במחיר יבואו. מה קרה? איזה מים קנינו בכסף? בשעת הסכנה שגזרו שלא יעסקו בתורה, נתבקשה ההלכה הזו, הרי שיצאה מראשון בגט ומשני במיון. מה הוא שתחזור לראשון? האם המיון של השני מבטל את הגט של הראשון? לא ידעו פירוש. שחרו אדם אחד בארבע מאות זוז ושאלו את רבי עקיבא בביסו הסורים ועשר, את רבי יהודה בנציבין ועשר. אם כן, רב סובר בשם רבי עקיבא ובשם רבי יהודה בן בתרא שזה אסור, שהמיון של השני לא מבטל את הגט של הראשון. אומר רבי שמואל ברבי יוסי, לזו לא הוצרח לו. זה ודאי מותר. למה? לאיסור כרת התארת, אם מיון מתיר איש אסיש, שזה איסור קורס, איסור לאו. שאדם מחזיר את יבימתו זה רק איסור לאו, לא יקול שכן שזה מתיר. ורם, כך שאלו, זאת הייתה השאלה ששאלה אותה בקיר, השאלה אחרת. אז הנה רבי שמואל ברבי יוסי התנא שמתיר, שאומר שהמיון של השני מבטל את הגט של הראשון. אז מה הייתה השאלה ששאלו את רבי עקיבא? הרי הייתה אשת אחי אמו. אשת אחי אמו, שמן התורה היא מותרת לו, אבל מדרבנן היא אסורה לו, אתו אשת אחי אביו, שהיא שנייה לו. הוא נשאה אחיו מאביו. ומת. עכשיו הוא לא יכול לקיים במצוות ייבום, כי אסורה לו מדרבנן. אולי נגיד, מהו שתמיין אשתו עם ידיים ילדה קטנה, ותעקרינו לניסויים כמוי, ותתייבם? נרוויח מצווה. על ידי שהיא תמיין תעקור את הניסויים דרבנן, והיא כבר לא תהיה אשת אחי אמו, אלא אשת אחיו.
והיא תוכל להתייבם, נרוויח מצווה. יש מיון לאחר מיטה במקום מצווה או לא? שכרו שני בני אדם באבא מאוד זוזו באו ושאלו את רבי עקיבא בבית אסורים ועשר, את רבי יהודה בן עציבים במסר בן עציבים ועשר. טוב, אומר רבי צורי ברשיין, למרות שרב אמר למעלה שהוא סובר שהמיון של השני לא עוקר את הגט של הראשון ויסור לחזור לראשון כי היא גרושתו, בכל אופן מודה רב שזה לא גרושה אמיתית, לכן לאחיו היא מותרת, שמותרת לאחיו של זה שנאסרה עליו. אומרת להם, למה לא פשיטה? עליו צריך לגזור, הוא ניהוד המכרת ברמיזותיו וקריצותיו, אבל אחיו לא. מה החידוש? הייתי חושב, מה הוא לתמלי גזר היותוואי? נגזור ונאסר אותה לגמרי, אפילו באחים שהגט תהיה לגמרי, כאחרת אולי גם הוא יחזיר אותה, כל מהשמלון שלא חוששים. והיא כדאמרי להפך, אמר רבי צורי ברשיין, כשם שאסורה לו כך אסורה לאחים, והרי שאתה מראה ורואה אינה מכרת בקריצותיהם ורמיזותיהם, עונה גמרא נכון, גזירה אחיו, עד תוהו. עד כאן דף קוף חטא.